תבקשי בנות, שיהיה עתיד לרוג לי. שתי בנות! תאומות, נחסוך זמן. אני אומרת להפעיל לך.
Change with Claire. Claire? Yeah. يلا نعمة روني יש מישהי שם שבודקת, אני רואה. הנה, היא עברה, יופי. יאללה, בנות, תגיעו! כאן, היא עורה? הגעת לה, שחר! יכול, תגיע לה, בני! כמה נעמה, get on it. קרון. אין דף! יופי, ב... אל תיתן לה, להוריד את החלוט! יאללה, יפה מאוד! יפה! Slowly from your mouth, take it out from your mouth and take it out from your nose, slowly, slowly. Yeah.